אחר צהריים טובים לכולן. אנחנו עוברות בשמחה, ביבשת אל האונס והטראומה. ואם יורשה לי, למי שלא היה מספיק כאב בטן קודם, אז יש לכם הזדמנות עכשיו לשפר את מצב כאב בטן. אולי אני כבר אוסיף אם אני בהומור שחור ומורבידי, שאני מכירה מספר אירועי אונס שנמנעו בזכות זה שהכמעט קורבן הייתה בעלת תושייה מספיק כדי להשתמש בידע התרבותי שלה ולהגיד לכמעט אנס שהיא במחזור, סליחה, שיש לה בסת. וזה מה שהציל אותה, אני לא צוחקת, זה סיפורים מהחיים. אז כך חיברתי בין הפאנל הקודם לפאנל הזה, ועכשיו יש לנו אונס, טראומה וטראומה ואונס, ונעשה את זה בסדר המתבקש, אני חושב שנתחיל עם האונס, נעבור לאונס וטראומה, ונגמור עם הטראומה, כדי להתחיל בכבד ולסיים בקליל. אני רוצה להציע לכם את הפריזמה של סוגים של כבוד כדי להסתכל על שלוש ההרצאות האלה ולראות גם את מה שהם, את הסאבג'קט מאטר שלהם, אבל גם את אופן הטיפול שלהם בו. ואם נסתכל רק על שני סוגי כבוד, הסוג שאני קוראת לו הדרת כבוד, שזה המינוח שלי ל-honor, וכבוד סגולי, שזה המינוח שלי לדיגניטי, תודה לאלה שמהנהנות ומעידות שהן יודעות על מה אני מדברת, אני מעריכה את זה. אם נסתכל על שיטת המשפט שהציגה לנו רונית ירשי, השיטה הפטריארכלית הקלאסית המסורתית העתיקה, ועל החוקרים שהיא דיברה ואמרה, הם פשוט לא ראו ולא שמו לב שלמשל אישה שאיננה נשואה ואיננה בתולה, האונס שלה בשונה מניעוף, האונס כאונס, האונס פרסה, לא עולה כלום. מה שאני רוצה להציע לכם זה שגם שיטת המשפט הזאת וגם חוקריה מסתכלים לחלוטין דרך הפריזמה של הדרת הכבוד. הדרת הכבוד זה אותו כבוד מעמדי, חברתי, של מי למעלה מי למטה, של ירקש מה? גברי כמובן, בהחלט בוודאי, שנרכש על ידי עמידה בנורמות הדרת הכבוד המקובלות באותה חברה, והוא בעולם פטריארכלי, הוא גברי, הוא של הגבר. עכשיו, רונית עברה על זה ביעף, כי לא הייתה לברירה, כי עברה על כל ההרצאה ביעף, אבל אחד מראשי הנזק שמשלם גם האנס וגם הנואף הוא בושת, בגלל שההתנהגות שלו גורמת בושה, בושת, לאבי הנערה ואו לבעלה, אז במשפט הישראלי, במשפט העברי העתיק זה או לאביה או לבעלה ובועלה, האיש שאחר כך הוא הבעלים של המיניות שלה, ובתרבויות אחרות סביבנו זה יכול להיות גם וגם, זה יכול להיות, זה יכול להישאר האב לתמיד, זו שאלה ספציפית, איזו תרבות הדרת כבוד זו, אבל הנזק נגרם לבעלים, והבעלים הוא הגבר, והנזק הוא כמובן קנייני, אבל הוא בעיקר להדרת כבודו. הדרת כבודו זה ערכו החברתי. ערכו החברתי ירד מאוד. עכשיו, כשיש לנו אישה שאיננה צמודה לגבר כלשהו, לאיש לא נגרם נזק, ולכן אין על מה לשלם. אז למשל, אם האישה היא מופקרת, אם אין לה לא אב ולא בעל ולא אחים ולא דוד, והיא פשוט מופקרת, אז אפשר לעשות לה מה שרוצים, בגלל שלא נפגע אף אחד, אין ניזוק. המזיק והניזוק הם תמיד שני גברים, והדרת הכבוד של הניזוק היא זו שעליה צריך לפצות. כשיש לנו אישה שאיננה בתולה, ולכן אביה לא נהנה מהיוקרה של הבתולים שלה, כלומר אין לו הדרת כבוד על הבתולים, ואיננה נשואה, זאת אומרת שבעלה לא נהנה מהיוקרה של הבלעדיות של הנגישות המינית שלה, אז אין על מה לשלם. אוקיי, עכשיו, מה שעשתה רונית, זה היא הסתכלה וחיפשה לראות את כבודה הסגולי של האישה, לא את הדרת הכבוד של הגבר, ופתאום שמה לב שאולי יש בכלל קטגוריה של נשים שאין כאן הדרת כבוד גברית, אבל אולי יש כבוד סגולי של אישה, ואז היא פתאום חשבה על אותה אישה שאף אחד לא חשב קודם שהיא נהדרת
פחות או יותר מהדיון העכשווי בנושא הזה, זו אותה אישה שאין לה בתולה, אבל איננה נשואה, והיא אומרת, רגע, אבל היא בן אדם, עשו לה משהו. והיא פתאום שמה לב שעל זה אין דיון, לא בטקסט המשפטי העתיק ולא אצל החוקרים אותו היום, ונקודת מבטה הנשית היא זאת שהכניסה את ההסתכלות על הסוג הזה של הכבוד של האישה. מה שעשתה אביגיל, זה כמובן לקחה איזה 10 צעדים קדימה, בגלל שהיא בכלל התעלמה מההסתכלות על הדרת כבודם של נפגעים פוטנציאליים אחרים, והיא אומרת לנו כאילו זה מובן מאליו, אבל זה לא מובן מאליו, זה מהפכה, מה שהיא אומרת לנו, שאונס זה דה-הומניזציה. היא אמרה את זה כאילו זה לא יכול להיות שום דבר אחר, אבל מה שהיא אומרת לנו זה שכל האופן שבו הובנה אונס במשך אלפי שנות היסטוריה, לא רק במשפט העברי, אלא כפי שרמזה רונית, גם במשפט האנגלי, שאחר כך היה המשפט שלנו, ובמשפט הצרפתי ובמשפט הגרמני ובמשפט האמריקאי ובכל סוגי המשפט, אונס נתפס כמובן מאליו כפגיעה בהדרת כבוד. הנזק שנגרם למי שהייתה לו הדרת כבוד, שזה היה הגבר. האישה הייתה בגדר חשודה, ואגב, כך היא נתפסת גם היום, כמי שתרמה לפגיעה בהדרת כבודו, ולכן הצורך הכפייתי החולני הזה לבדוק עד כמה היא שיתפה פעולה. זה לא הייתה שאלה באמת האם היא עשתה את זה כניאוף, כלומר מתוך רצון ושמחה ובחירה, אלא האם היא תרמה לפגיעה בהדרת הכבוד, ועל כך היא צריכה לשלם או לא לשלם, אם רונית תכניס את זה למשוואה שבה היא בודקת את השבויות השונות, זה יבהיר את התמונה ויצליל אותה מיד. בגלל שהאישה שזורקת את עצמה לרגלי גבר אחר, השאלה האם היא פוגעת בהדרת כבודו של בעלה כן או לא, ולפי זה האם היא צריכה גם כן לשאת בעונש, והאם נגרם כאן נזק כפול על זה שגם היא השתתפה. אבל מה שעושה אביגיל, זה בכלל מוחקת את כל ההיסטוריה של אלפי השנים האלה, והיא מודיעה לנו, אני כמובן מסכימה איתה, אבל אני רוצה שתראו את המהפכה של זה. היא אומרת, לא, הכבוד שדרכו, אני מסתכלת על זה וזה המובן מאליו וזה לא יכול להיות אחרת וזה לא צריך להיות אחרת, זה הכבוד הסגולי, הכבוד הסגולי של מי? של האישה כמובן. והיא בכלל בודקת את כל סוגיית האונס מפריזמה שלצערי הרב, אפילו בשיטות המשפט המתקדמות ביותר, זה עוד רחוק להיות כך, אבל זה מובן מאליו, זה חייב להיות כך. הפריזמה היא כבוד סגולי. מה ההפך מכבוד סגולי? לא בושה. ההפך מהדרת כבוד זה בושה. ההפך מכבוד סגולי זה דה-הומניזציה. זה לקחת ממישהו את האנושיות שלו, כמו שהיא אומרת. יש כאן נישול מהאנושיות. יש כאן, והיא הולכת צעד נוסף ואומרת לנו משהו שהוא כבר מחקרי, אמפירי על הדבר הזה. התגובה הסטטיסטית הנפוצה לנישול מהאנושיות היא קיפאון. זאת אומרת, אם עד עכשיו בדקנו בכל הסיפורים שרונית סיפרה לנו מהר מהר מהר, האם האישה תרמה או לא תרמה לפגיעה בהדרת כבודו של הגבר שלה, על ידי זה שהיא כן זרקה את עצמה או לא זרקה את עצמה לרגלי הגברים האחרים, כן נלחמה, לא נלחמה, בגלל אומרת, זה בכלל לא השאלה. השאלה היא, כשמנשלים מישהו מאנושיותו, מה התגובה האמפירית? הוא קופה. לכן כשאישה קופה צריך לראות את זה כך. זה סוויץ של 180 מעלות. זה למחוק את ההסתכלות על אונס שהייתה מקובלת בכל התרבויות מאז ומעולם דרך פריזמה של הדרת כבוד, ולהסתכל על זה כמובן מאליו דרך הפריזמה של הכבוד הסגולי. מה שעשתה יעל, או לפחות התכוונה לעשות, לא לגמרי הספיקה, זה להגיד שבקולנוע הישראלי, הסרטים שייצרו לנו בשנות ה-60, הקלאסיקה של הקולנוע הישראלי, מביאה בראש ובראשונה את פריזמת הדרת הכבוד, בין אם זה אונס ובין אם זה פגיעה בנשים. יש לנו כאן משפחה שהדרת כבודה נפגעת, והסוף חייב להיות כמו נרטיב של פגיעה בהדרת כבוד. זה מוכרח להסתיים במותה, כי על הדרת כבוד מפצה רק אדם של מי שפוגע בו, והיא אשמה בזה שהיא תרמה לפגיעה בהדרת הכבוד של אביה ואחיה, והיא צריכה לשלם על זה בדם. לעומת זאת, בסרט האחרון החדש משנת 2009, של קרן ידעיה, יש לנו אישה ש
היא בעלת כבוד סגולי והיא מרכז הנרטיב, ולמרות שאחיה נהרג, בסופו של דבר, קודם כל היא לא מתה, היא מגדלת את פרי רחמה, והיא בסופו של דבר תבחר ותתלבד האם להמשיך את הקשר עם האיש שבו היא בחרה מלכתחילה. כלומר, שוב, יש לנו הסתה, המצלמה, literally במקרה הזה, זזה מהפריזמה הבלעדית המקובעת, הכאילו לא יכולה להיות אחרת, של הדרת הכבוד הפטריארכלית, אל המקום של להסתכל על כבוד סגולי שבו קיימות גם נשים. גם נשים הן בנות אדם במובן הזה. אז גם כאן יש לנו את הפריזמה של נישול מהומניזציה וההפך.